הגדור הוא עגול, לדרבי יש חוקים משלו. ומה עוד? אני דפנה, והיום אנחנו נדבר עם פרופסור רענן ריין על הקשר בין כדורגל לחברה ופוליטיקה. כדורגל. כדורגל מבחינתי הוא רק סוג של מנסרה או עדשה שדרכה אני מבקש לבחון כל מיני תהליכים פוליטיים וחברתיים בחברה מסוימת בזמן מסוים. הקבוצה שהמחקר שלי מוקדש לה נקראת אטלנטה, קבוצה ומועדון שנוסדו בשנת 1904. החל משנת 1922, כאשר הקבוצה מתמקמת בשכונה שנחשבת לשכונה יהודית, היא רוכשת זהות יהודית. ובחברות מהגרים, כמו החברה הארגנטינית, כמו החברה הישראלית, לכדורגל ולמועדוני הכדורגל יש תפקיד חשוב כערוץ שמאפשר לקבוצות מהגרים שונות להשתלב בתוך החברה, להפוך להיות חלק אינטגרלי מהחברה הארגנטינית, האמריקאית, כן. הישראלית. מה התפקיד של מועדון הכדורגל בחברה בארגנטינה? בחברת מהגרים כמו החברה הארגנטינית, מועדון הכדורגל הוא אחד מן הערוצים להשתלבות של קבוצות חברתיות שונות, לקבוצות אתניות שונות, בתוך החברה הכללית. מה קורה באצטדיון? האצטדיון הוא סוג של מרחב ציבורי שמאפשר ביטוי לכל מיני רגשות ועמדות שבדרך כלל מחוץ לגבולות האצטדיון לא מקובל להשמיע אותם, או שלא נחשב לגיטימי להשמיע אותם. המחקר שלי מנסה במידה מסוימת להחזיר את הקוראים במנהרת הזמן אל הטריבונות באצטדיון של אטלנטה בשנות ה-40 וה-50 וה-60 ולנסות לשמוע את השיחות של האנשים, את הקללות של האנשים, את הקריאות שהם משמיעים בזמן המשחק. אולי הדוגמה המובהקת בהקשר של ארגנטינה זה מה קורה בדיקטטורה הצבאית של שנות ה-70. כאשר אי אפשר להביע התנגדות לדיקטטורה בשום מקום אחר כמעט, כן אפשר לראות בכמה מן האצטדיונים, אוהדים קופצים ושרים, מי שלא קופץ הוא איש צבא. זאת אומרת, זה הדרך שלהם להביע הסתייגות מן הדיקטטורה ששלטה בארצם. איך משתקפת החברה הישראלית של היום בכדורגל? אם מסתכלים על הכדורגל, על ספורט בכלל, כמראה לתהליכים רחבים יותר, אז אפשר לראות גם את הפנים היפים של החברה הישראלית, אבל גם את הפנים המכוערים שלה. אפשר לראות כל מיני תהליכים של, או ביטויים של סולידריות חברתית, של זהות חזקה מאוד במגרשים, ואלה תופעות שמחממות את הלב, במיוחד בעידן שבו אנחנו חיים.